שימו לב למשהו נוסף. בעיקרון, בן אדם, הרבה פעמים במשך היום, לא הרבה פעמים במשך היום, לפעמים במשך היום, פתאום מתעצבן על משהו. והוא אומר, למה התעצבנת על זה? מה זה עצבן אותי כל כך? עכשיו, מה שהסיבה שבן אדם מתעצבן על משהו ספציפי, לפעמים זה כי יש לו הצטברות של הרבה דברים שהוא חווה צמצומים קודם. זאת אומרת, בן אדם במשך היום חווה חוויות של צמצום. יש, מה זה חוויות של צמצום? רצונות שהוא רוצה משהו והמציאות אומרת לו לא. אתה רוצה, המציאות אומרת לך לא, לא, לא. עכשיו, וכשיש הצטברות של דברים קטנים כאלה, דברים הכי קטנים. נגיד לדוגמה, נגיד אתה רוצה לשתות מים, צריך לפתוח את הברז, למה אי אפשר בלי, מה, כאילו חייב להתאמץ. הדברים האלה שהם נראים כאילו, אתה רוצה להגיד מפה להגיע לשם, צריך ללכת ימין לשמאל, אבל אי אפשר ללכת ישר, למה יש לי קיר באמצע? סוג של צמצום, כי אם היה לך גוף שיכול לעבור דרך קיר, היית עושה יותר מהר. עכשיו, הדברים הקטנים האלה, למרות שמיים רגיל אליהם, הדברים הקטנים האלה יוצרים תחושה כללית של ביוס, של תסכול, של מה שזה לא יהיה. זאת אומרת, הצמצומים הקטנים, הם יוצרים אחר כך רק גדול. אם 1,000 פעם או 100 מיליון פעם יקחו אגורה, אז זה יצר הרבה מאוד כסף. איך מתעשרים? לוקחים אגורה כפול סכום מאוד גדול. עכשיו, ולוקחים על זה גם ריבית של אגורה או משהו, ואז זה נהיה עוד יותר גדול. בכל מקרה, עכשיו, מה פרקטית זה אומר? מה בעצם צריך לעשות כדי להיות אלוהים? כדי שהוא יכול להרגיש שהוא בוחר לעשות את מה שהוא עושה, תשובה, התרגיל אומר כזה דבר. תרגיל פרקטי. בן אדם צריך, כל פעם שעוברת לו בראש מחשבה של משהו שהוא מרגיש שהוא חייב לעשות אותו, תחושה של צמצום, הוא צריך לשאול את עצמו מה ההפך של זה ולמה ההפך של זה טוב באותו מידה. לדוגמה, נגיד בן אדם יוצא לדייט נניח, אז הוא אומר, טוב, אני חייב להתלבש יפה נניח. עכשיו, ואז הוא מתלבש יפה. עכשיו, האם הוא מתלבש יפה כאלוהים או כעבד? כמלך או כעבד? כעבד. למה? מה ההבדל? כי אלוהים, לו דוגמה, יכל להגיד, אוקיי, אני לא חייב להתלבש יפה. אני בכלל צריך לראות מכוער. כאילו, סתכלו, יש מחשב, ולעומת אותו, בן אדם אומר, אני חייב להתלבש יפה, ואז הוא מתלבש יפה. עכשיו, אני אסביר עוד פעם. יש בן אדם הולך, עושה פעולה. הוא אומר, אני חייב להתלבש יפה, אני חייב להצליח. אני חייב משהו. טוב, אם אתה חייב, לך תעשה, אבל אז אתה פועל מתוך מקום של חייב. לא מתוך מקום של רוצה, של אפשר, מתוך מקום של חייב. לעומת זאת, אלוהים, פירושו, שאתה פועל מתוך מקום של אפשר, נגיד שעובר אתך, אני חייב להצליח, אוטומטית עובר לך, אני חייב להיכשל, אוטומטית עובר לך, לא משנה אם אני אקשה להצליח, ועכשיו אני בוחר מה אני רוצה. רוצה להצליח, תצליח, לא כי אתה חייב, כי אתה רוצה. זה לא מחויב, אבל רוצה. אבל זה רצון במקום אחר. אתה צודק שיש לך מחויבים אחרים שמחייבים אותך לרצות, נגיד. אני מדבר כעיקרון, תקר את זה כחשיבה. החשיבה אומרת שכשעובר לך רצון, אם תצליח כשהוא בא לרצות את ההפך שלו, גם, אז אתה תעשה את מה שאתה באמת רוצה. אז אתה תרגיש שלם עם מה שעשית ולא בצמצום. עכשיו, בוא ניתן דוגמה. נגיד, עכשיו זה מתחיל בדברים הקטנים. אני אתן דוגמה לדבר גדול, אבל זה מתחיל בדברים קטנים. נגיד שבן אדם קם בבוקר לעבוד, מה הוא מרגיש? שהוא חייב ללכת לעבוד. מה שבן אדם צריך לעשות, לשאול את עצמו, בן אדם צריך להגיע למצב, שכמו שהוא רוצה ללכת לעבוד כדי שיהיה לו כסף, נגיד, במשמעות וסיפוק והצלחה, מה שזה לא יהיה, באותו מידה בדיוק הוא רוצה לא ללכת לעבוד כדי שיהיה לו כישלון, כדי שלא יהיה לו כסף, כדי לא להצליח, כדי ההפך. רק אם כשעוברת לך מחשבה אני רוצה משהו, רק אם בו זמנית עוברת לך אני רוצה את ההפך שלו, רק אז אתה באמת בוחר מה לעשות. אם לא, אתה פשוט משועבד לרצון. עכשיו, הבנו? עוד פעם, בן אדם אומר, אני רוצה. אם שבן אדם אומר, אני רוצה. אם תוך כדי זה הוא חושב רק על אני רוצה, אז זהו, אני רוצה וזהו. ראש קטן רוצה וזהו. הוא פשוט עבד, מוליכים אותו, אומרים לו, אתה חמור, שם, כמו את הפרה, לשחיטה,
מפה, מפה, שוקר, לא זז, זה מה שאתה רוצה, צעד קדימה. זה 100%. זה כמו 100%, לא? זה 100% מובל השחיטה. לעומת זאת, יש את הראש שכשאיכשהו חושב על אני רוצה, אוטומטית הוא חושב הלאה, לא משנה, והוא חושב על אני רוצה את ההפך. כל מה שאתה, איכשהו חושב על החייב, הוא חושב על החייב הפוך, מקצין בכוונה, אני לא אומר לא חייב. יש חייב, יש לא חייב, אני מקצין. חייב, חייב הפוך, ולא חייב. ומשם עכשיו, אוקיי, אחרי שהבנת שזה ככה וזה ככה, עכשיו תבחר. עכשיו לדוגמה, נגיד בן אדם רואה איזה חיסרון בעצמו, נגיד בן אדם אומר, נגיד, מה נגיד בן אדם נגיד רוצה לשנות? לא, דוגמה, נגיד, בוא ניתן דוגמה. נגיד רוצה להרוויח יותר כסף, אוקיי. עכשיו, השאלה היא, האם אתה הולך להרוויח כסף בראש מורם או בראש מושפל? מה זה אומר בראש מושפל? אני מסכן, אני חייב להרוויח כסף. כמו שהאחד ששאל אותי, למה יותר קל לו לקבל הצעות עבודה מאשר לחפש עבודה? אני מחפש עבודה, אני רוצה עבודה, ויותר קל לי, כשמישהו אומר, אם מישהו אומר לי בוא תעבוד, אני מוכן לעבוד, אבל קשה לי לחפש עבודה. אני מוכן לעבוד, אם מישהו ייתן לי עבודה, אני אלך לעבוד, אבל קשה לי לחפש עבודה, איך יכול להיות? קנתם את השאלה? אבל אם יציעו לי עבודה, אני עכשיו הולך לעבוד, כל עבודה. אבל אני לא נעים לי לחפש עבודה. לא נעים לי, לא מצליח לחפש עבודה, למה? זאת אומרת, שאלה פשוטה. יש מצב שבו מישהו אומר לך, בוא תעשה לי עבודה, אז אתה כאילו אומר, אני בכלל לא רוצה את הכסף, אני בכלל עושה לו טובה שאני מנקה לו את הבית, אני בכלל עושה לו, אני בכלל בא לעזור לו. אני כאילו מוכן לקבל ממנו את הכסף כדי לעזור לו לנקות לו את הבית. יש מצב הפוך, שאתה אומר למישהו, תקשיב, אני חייב את הכסף, אז הוא עושה לך טובה, אומר, טוב, טוב, בוא תנקה לי את הבית. כאילו, זה בדיוק הפוך. עכשיו, שאם אתה מחפש עבודה, אז אתה מרגיש שאתה צריך. וכמו במחירות, אם הוא בא אליך, אתה באת אליו, אותו דבר. עכשיו, נגיד לדוגמה, בן אדם חווה שהוא רוצה לעבוד בשביל הכסף. עכשיו, אדם צריך לשבת עם עצמו, לשכנע את עצמו למה אני רוצה שלא יהיה לי כסף. עכשיו, אולי זה נשמע לא הגיוני, למה שזה לא יהיה, אבל האלטרנטיבה, מי שלא יעשה את מה שאני אומר, העונש הוא יקבל עבד, יישאר עבד, אפילו לא יהיה עבד, יישאר עבד. ומי ש... ומה הגזר? הגזר זה מי שיעשה את מה שאני אומר, יהפוך להיות עליים, שאתה יכול לבחור, אני רוצה לעבוד, לא רוצה לעבוד, מתוך מקום של בחירה. אבל אני עדיין בוחר, ועדיין אני משועבד לרצון שלך. גם אחרי שאני עושה את התהליך הזה, מי מחויב קיצוני למחויב הפוך, רוצה באופן מוחלט ולא רוצה... רגע, קודם כל תתחיל, אני חושב שגם אם... אני חושב שבעיניי גם אם תרצה רק אם אין זו הלדה... לא, זה לא נכון, אתה אומר עובדה, גם אם ככה וככה, אז מאיפה אתה יודע? אוקיי, אז בואו נשחק גם בטונים של הדיבור. כן. נסה להיות אמיתי פשוט בשבילך. אוקיי, אז בשביל ש... אני בגדול הבנתי את עצמי, בגדול להבין את עצמי יותר, רוצה שאני אנסח את זה בצורה אחרת. אז בעיניי, אני חושב שגם אחרי שאתה עושה כל התהליך הזה של המחויב לכיוון אחד ואתה עושה את ההיפוך שלו בשביל לצאת מהמחויב ולהפוך לאפשרי, גם אחרי שאתה בוחר את הרצון לאפשרי, גם אז הוא מחויב וגם אז אתה משועבד. לא, מה ההבדל? הגישה היא אחרת לגמרי. מה ההבדל? שאז אתה שם על עצמך את האזיקים. זה מה ששמע בארץ. זאת אומרת, אני הבוקר רוצה ללכת להתנדב במשהו. אוקיי. עכשיו, כשאתה מתנדב, אתה מחויב למערכת חוקים. אבל אתה יכול לעזוב בכל מרגע שאתה רוצה. אבל אתה ממילא תבחר את מה שרצית מלכתחילה. לא. לא בכך. אתה ממילא תבחר את מה שרצית מלכתחילה, אם לא באמת עשית את התהליך הזה עד הסוף. איך אתה יכול לעשות את התהליך הזה עד הסוף, אם אתה באמת רוצה את הדבר הראשון שלנו? על ידי שאתה מפסיק לשקר ולהגיד אני באמת רוצה את זה. למה משקר? אני נותן... אם אתה רוצה אותו, אתה באמת רוצה אותו. באמת? באמת, אני לא. אם אתה רוצה אותו, אז אתה באמת רוצה אותו? אם אתה רוצה אותו, אז אתה גם רוצה אותו, לא באמת רוצה אותו. אתה רוצה אותו, ואתה רק מדחיק שאתה רוצה גם את ההפך שלו. אז תגיד עוד פעם, אם אתה לא חווה את ההפך שלו, אז סתם שינוי עצמי. אני מסביר עוד פעם. איך אתה יכול לחוות את ההפך שלו? תנו לי רק לחדד משהו לפני שאני אכנס לרובריקת השאלות. ככה, לכאורה, מה זה אומר? נגיד שאתה רואה משהו רע, ואתה רוצה לשנות אותו, תחפש מה טוב בו.
אם כשאתה רואה משהו רע, כל דבר רע, בחיים, המציאות, מה שאתה מרגיש שאתה רוצה לשנות, את מה אתה רוצה לשנות, מה שנראה לך רע, מה שאתה חושב שיהיה יותר טוב, או שאתה חושב שזה רע. כשאתה רואה משהו רע, תחפש מה טוב ברע הזה, עד שתשתכנע שהוא טוב, ועכשיו תחליט אם אתה רוצה לשנות אותו או לא. עכשיו, מה זה שונה מהתפיסה הדתית שאומרת תחפש את הטוב, או מהתפיסה הכללית, או כל שהיא שומרת תחפש את הטוב שבכל דבר? מה ההבדל? הבדל שמיים וארץ, למה? יש כאלה, מה ההבדל? שפה אתה מסתכל על כל הכוס. נכון, שיש כאלה שאומרים, תראה את המציאות הזאת היא רק טובה, זה רק טוב, תסתכל על הטוב, ואם רע לך זה טוב, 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 הכל טוב, חוץ מזה שאתה חושב שזה רע, זה לא טוב, צריך לשנות את זה. אוקיי? לעומת זאת מה אני אומר, למה כזאת הרגע שקורא לך משהו, תחפש מה טוב בו, אחרי שראית שהוא טוב, עכשיו גם את ההפך שהוא רע, ועכשיו תבחר. כאילו שיהיה לך את שתי האופציות, אוקיי, זה גם טוב, גם, שיהיה לך את כל הזוויות. שאתה לא משועבד רק לדבר אחד. אתה כאילו יכול לראות, אוקיי, גם זה, גם זה, גם זה. ויש לך בחירה, אתה יכול לראות, כי אז אתה מרגיש שאתה בוחר. אתה מבין? מה אתה אומר? הוא כבר יצר בעיה יותר גדולה. מה אתה אומר אבל? כי זה נכון. אני אצא את זה לפעמים. אז אני אומר, תעשה את זה הרבה יותר בדברים. אם אתה רוצה. מה תקבל בתמורה? שאז אתה תפעל, אז כל הפעולות שלך יעבור במקום של בחירה. אם לא, אם לא, הם יבואו במקום של בחירה. זה הסיפור. אני אעשה את זה על רוב הדברים. חוץ מעל הדברים שאתה חושב שאתה באמת חייב. חוץ מעל הדברים, כן, שיוצרים מסך בעיה. כמו שבן אמרו, תקשיב, אתה בכלא, עכשיו אתה יכול לעשות פה מה שאתה רוצה, אבל אתה לא יכול לצאת במסגרת הזאת. אז היה אחד שאמר, אנחנו נעשה הפוך. לא מעניין אותי מה אני יכול לעשות פה, אבל מפה אני רוצה לצאת. בדיוק הפוך. רבי נחמן, היצר הרע שלו, אמר לו, תקשיב, אני, בוא נסגור דיל, אני אתן לך להיות הצדיק הכי גדול בעולם, שאף פעם לא הצדיק כמוך, אבל יש איזה דבר ספציפי, בוא, בזה, תוותר לי. רבי נחמן אמר, רבי נחמן אמר, אנחנו נעשה הפוך. אין לי בעיה שאני אהיה הרשע הכי גדול בעולם, שאני אהיה הכי זה בעולם, אבל בספציפי הזה, בזה אני אנצח אותך. ביום, מה רצית שאני אוותר לך? יפה. אני אוותר לך על הכל, זה ספציפי, בוא אני אעשה לך הפוך. זה כל הסיפור. למה? כי פה בודקים אם אתה מלך או עבד. זה לא חוכמה. אני מתכוון, כאילו פה אתה נבדק, זה לא שאתה נלחם נגד כאלה שואל, זה לא שאתה נלחם נגד המקלות, אתה נלחם נגד בני אדם. למה ניתן לשורה לבטנות? כן. בסופו של דבר, אם אתה בבוקר קם, אני צריך ללכת לעבודה. בסופו של דבר, לא, אז אני כבר אתן לך את התשובה. בסופו של דבר, זה מתחיל מתחילתו של דבר. בסופו של דבר, כשאתה עולה לזירה, אם לא התאמנת כל השבוע, אז אתה תצא מהזירה על הלונקה, במקרה הטוב, אוקיי? אבל בתחילתו של דבר, אם אתה אומר כעמדה עקרונית סיסטמטית, אני מהיום מקבל על עצמי שכל דבר שאני רואה אותו כרע, אני אחפש מה טוב בו, וכל דבר טוב, אני אחפש מה רע בו, ואני אגיע לאיזון, אז בבוא היום, כשתגיע בבוקר לעבודה, אתה תחווה את זה אחרת. אבל אם אתה כל היום הולך אחרי האמונות שלך, הוא אומר, זה לא יזיק לי, זה חפים מפשע, אני לא רוצה לפגוע בהם, לא עשו לי שום דבר רע, מה קרה, זה לא מזיק לי, אני יכול לספוג עוד קצת, אז אחר כך בבוא היום, אז אתה אומר, עכשיו הם מרביצים לי בבוקר. כשיש איזון נקשור לפה. התכוונתי, איך מלכתחיל, אתה יכול לשכנע אותך בדברים שזה גם לא הגיוני. שלא אכפת לי להיות עני, לא אכפת לי להיות חולה, לא אכפת לי להיות פעולה, לא אכפת לי להיות... בדיוק, באותו מידה ששכנעו לך שזה לא טוב. כשאתה נולדת, אתה יודע, היית עם ראש פתוח, יכולו לשכנע אותך בהכל. אמת או לא אמת? כשנולדת, אם היו מלמדים אותך, כל אדם, כשהוא מגיע לגיל 20, מתאבד. אתה חושב שהיית אומר, מה פתאום, אני לא רוצה? אתה אומר, אוקיי, יכול להיות הגיוני. יש משהו שאם היו מלכתחיל אומרים לך שהוא הגיוני, אתה חושב שהוא לא הגיוני. הרי כך סיני, אתה יכול לדבר סיני, אתה לא מבין מילה, אבל אם מגיל אפס, הוא אומר לך שזה אומר זה, זה אומר זה, אז סיני, אז עברית לא היית מבין, מה זה המילים האלה בעברית?
הוא לא מדבר נכון. ככה הרגילו אותך. המוח יכול לתפוס כל צורה שתכניס לו. אתה רוצה סינית, סינית, עברית, עברית, טורקית, טורקית, מה שאתה רוצה תכניס פנימה. הכניסו לו פנימה, תקשיב. זה החוקי התנהגות, זה מותר, זה אסור. איך הוא להכניס לו חוקים אחרים? הם אומרים לך, חולה זה יותר טוב. כך אומרים לך. וכאב זה יותר טוב. אז היית אומר שכאב זה יותר טוב, הוא מוצאים לך כבר את הסיבה. כאב זה יותר טוב כי זה מזכך את הגוף, כי זה משהו. הוא מוצאים לך את הסיבה. ואתה אומר, אבל מי ראה? כאילו יש אנשים הרי שחושבים שכאב זה יותר טוב, נכון? הם רק פחות פופולריים, אבל יש הכל. אין איזה מחשבה שמישהו לא חושב שהיא נכונה. כל מחשבה יש איזה מישהו שחשב אותה. זאת אומרת, אפשר לחשוב ככה, כי זה לא פופולרי. אם נגיד לדוגמה, נגיד תיקח פקיר, נגיד, שנגיד חושבים שהכי טוב זה נגיד, נניח שהם חושבים שהכי טוב, נגיד להכיב לעצמך, להתמודד עם כאב, ונגיד שהם היו מנהלים את העולם, נגיד שאתה מביא פקיר לעולם חדש, אתה אומר לו, אתה מלמד את האנשים, כל האנשים בעולם הזה היו חושבים שכאב זה יותר טוב, והוא מישהו שבורח מכאב, היו מרביצים לו, היו מקללים אותו, מה אתה בורח מכאב? היו מלטפים אותו. היו מלטפים אותו, לא מרביצים לו, כאילו זה לא טוב. כן, היו מנדים אותו חברתית, כאילו הוא שאותה משוגע. היה יכול ללמוד את צימורים מוכנים, איך להשתחרר. אבל זה לא משהו שכבר אפילו הילד נולד עם התחייה של כאב. אבל זה לא נכון. למה לא נכון? זה מציק לך. אפילו שאתה יודע מה זה אפילו, זה מציק לך. איך אתה יודע שזה מציק לך? תקיב לי, תראה אם הוא בוחד. אתה לא רוצה. אתה אומר שזה מציק לו? כן. תשים להם כמה מניפולציות בשבילך. תשים להם איפה המקרים שאתה קולט שאתה לא אומר מדויק, אתה כאילו מוצא איזה... רגע, אבל אם הוא בוחד, כנראה שמציק לו. אתה מבין? כאילו, זה מניפולציה. אתה בטוח שאם הוא בוחד זה מציק לו? הוא לא בחה, עיכבתי לו, הוא בוחד, אז מי אמר? זה אומר שזה כואב לו. זה אומר שהוא לא רוצה את זה? האם אתה מסוגל לדמיין מצבים שמישהו בוכה ואומר תמשיך, תמשיך, אני רוצה את הכאב? יש כאלה? למה יכול להיות? יש כאלה במציאות? שמישהו מתאמץ וכואב לו, הוא אומר תמשיך, אני רוצה תמשיך, כן, רוצה את הכאב הזה. הוא בוכה והוא אומר תמשיך. יש כזה? אתה לא יודע? חפש בגוגל. בסדר? יש, הכל יש בעולם, הכל יש בעולם. לא, אבל אם הוא בוכה, כנראה שהוא לא רוצה. לא, לא, כנראה שאתה לא רוצה. אל תחליט לילד מה הוא רוצה. אתה מרגיל אותו שהוא לא רוצה, אז הוא אומר לך, טוב, לא רוצה. מי אתה אומר לו בגיל קטן, אוי, איזה זכות יש לך שכאב לך, טוב מאוד שכאב לך, ככה יותר משהו, אז הוא אומר, טוב מאוד שכאב לי. זאת אומרת, זה מסכן, מהבוקר לא כאב לך כלום. יש אפילו ביהדות משפט שאומר שמי ש-40 יום עבר עליו בלי שקרה לו איסורים, הוא צריך להתחיל לדאוג. אם 40 עבר לך רצוף ולא קרה לך שום דבר רע, אתה בסיבוך רציני, כי יכול להיות שאת כל מה שאתה הולך לקבל בעולם הבא, נתנו לך כבר פה מזומן, כי שם הוא מחכה לך יותר גרוע. יש כל דבר אפשר למצוא לך איזה תפיסה. אבל אם אתה הולך להקצין את זה, אז תראה מה יגרום, נגיד, אהבת כאב. אז אנשים ילכו בלי ידיים... אני לא הלכתי להקצין כלום, אמרתי לך, תראה את שתי התפיסות. לא, אבל אז אתה תגיע למסקנה שזה לא נכון שאפשר לראות הכאב באמת. לא נכון? לא. אם אתה תקצין את זה, תבין לזה כאב, זה גם לאבד איברים. אז תאר לך את העולם הזה. יש אנשים שמיוזמתם מאבדים איברים? אתה לא יודע את זה? מה זה תאר לעצמך את העולם הזה? זה העולם הזה יחרב, אז מה זה אומר? זה אומר שפחות טוב? מי אמר שאם נעשה את זה ועולם יחרב, זה אומר שזה פחות טוב? אולי נעשה את זה ועולם יחרב, אז יהיה עוד יותר טוב. אתה יודע אם העולם יחרב, אתה יודע כמה חשמל זה יחסוך. חוסך חשמל, מים, חוסך הרבה דברים. למה אני בורח מכאב? למה אני בורח מכאב? כי אתה חושב שהוא רע. לא, למה אני... שהרגע שאני ירדם, נהיה כחולה... כי זה עושה לך רע. נכון. זה עושה לך רק אתה לא רוצה את זה. ולימדו אותו ככה שזה רע? אה? אבל לא לימדו אותו שזה רע. לימדו אותו שזה רע. האם זה נכון שיש מצבים שאתה נכנס לכאב מיוזמתך? כן, כן, כן. והם אפילו מאבד את הרע. מה זה נכנס לכאב? מה זה? טוב, אני מסביר לכם בעקרונות, יש עקרונות. אם אומרים לך אתה צריך להיות משהו, אתה בורח מכאב, כי הכאב גורם לך לא להיות משהו. אם אומרים לך אתה צריך לנסות להעלים את עצמך, אז היית אומר, או, כאב מקדם אותי לשם.
אני מעביר מסר פשוט. מהות המסר היא כזאת. כל פעם שאתה מרגיש שאתה חייב משהו, תבדוק למה אתה מת ההפך שלו. כל פעם שאתה רואה דבר טוב, תחפש מה רע בזה. למה? אם תמצא מה רע בזה, אתה לא תהיה משועבד אליו. אבל אם אני יודע, אני לא יודע מה לבחור בסוף, אם אנחנו נהיה מאוזן. זה יחסי יותר... הנה, זה קשקוש. זאת אומרת, אני לא יודע מה לבחור בסוף. ואם לא תדע מה לבחור בסוף, מה יקרה? לא אומר שמשהו יקרה, לא? ואם לא תדע מה לבחור בסוף, אז מה הבעיה? אז מה הבעיה בזה? יש בזה בעיה שלא תדע מה לבחור? צריך לבחור משהו. אז יפה, את ההפך של זה תמצא. יש צריך לבחור משהו? תביא, אני צריך לא לבחור משהו. עד הסוף תלך. אני גם לא יכול לדבר. אמרת, אבל בסוף איך אני אבחר? איך אני אבחר? אז תמצא עכשיו שב עם עצמך, למה יותר טוב אולי שבסוף אני לא אבחר? אתה יודע למה יותר טוב שלא תבחר? ככה לא תפריע למציאות לעשות את מה שהיא רוצה. אולי פעם אחת תגיד, טוב, מה המציאות רוצה? אני לא בוחר, מה שיקרה יקרה. אבל למה רע לבן אדם בחיים? רק הוא בוחר. אם הוא אומר לך, תקשיב, זה מחויב, אין לך ספק. הבעיה נוצרת ברגע שיש לך בחירה, ברגע שאתה יכול לבחור, מתחילות הצרות. אתה אומר, לא יודע מה לבחור, לא יודע מה לבחור. אם יש לך אפשרות אחת, אין לך ברדק במוח. לא, זה לא אם אני רוצה. אם אני רוצה להרגיש שזה מחויב, או אני רוצה לנטרל את המחויבות שלי לרצון הזה. אתה אומר, אם אני רוצה עוד לפני, אתה יודע מה אני מתכוון? יכול להיות שאני רוצה את זה. זה בסוף. אבל גם אם יש לך אפשרות אחת, אתה מרגיש אולי. זה לא מה שאתה רוצה. אבל לפעמים גם אם יש אפשרות אחת שיש לך, אתה גם מרגיש אולי. זה מה שאתה רוצה. אתה מרגיש אומלל כשזה לא מה שאתה רוצה ואתה רוצה את ההפך. נכון. אבל אפשרות היחידה שיש לך, כאילו, תיכנע, אבל אתה לא נכנע, אתה כאילו עדיין... תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם. זה לא תהליך חד פעמי, וזבנג וגמרנו. זה תהליך יותר קצר וחד פעמי שזבנג וגמרנו, אבל כדי להגיע אליו צריך לעשות תהליך ארוך ומתמשך. באופן עקרוני, סיסטמטי, תיקח כמה שיותר דברים שאתה רואה בהם את היתרונות ותראה את החסרונות, תיקח כמה דברים שאתה רואה את החסרונות ותראה את היתרונות, זה הביא אותך למצב שבו אתה תמיד תראה את החסרונות ואת היתרונות ואז תהיה לך בחירה חופשית לעשות מה שאתה רוצה. אתה מבין? מה אתה מבין? אני מדבר איתך תכלס. תראה, אם אתה לא מוכן להזיר, אז זה גם סבבה. אני אומר, אומר לך תכלס. קום בבוקר, כל מחשבה שאתה אומר אני חייב, תבדוק למה אני לא חייב. לא חייב, למה אני כן חייב. תתחיל לראות את, כאילו תפעל מתוך מקום של השווה. שאתה תמיד רואה את שני הצדדים, ועכשיו אתה פועל. לא מתוך מקום של רק אחד. אתה רואה את שני הצדדים תמיד. אבל יש דברים כאילו שאני לא רואה את עצמי משכנע על השווה. תתחיל בדברים הקטנים. יש לי שאלה, יש דברים שאתה כן רואה את עצמך שאתה יכול לשכנע את עצמך? כן, דברים פשוטים. יפה, יפה, יפה. צריך שיניים, לא צריך שיניים. יפה, יפה, יפה. תתחיל שם. תתחיל שם, היה אחד אמר, אני לא רואה איך אני יכול להרים את המשקולת של 100 קילו. אמרו לו, יש פה משקולת שאתה חושב שאתה יכול להרים אותה? יפה, תתחיל להתאמן עליה. אמר, אבל מה זה זול, אבל איך אני יכול להרים את 100 קילו? יש פה משהו שאתה חושב שאתה יכול להרים אותו? תתחיל ממנו. תתחיל ממנו, תתחיל מהקטן. ואם תיתן את המאה אחוז שלך, מה יקרה? נו? או ש... או ש... או שאתה תהיה בטוח, שאין פתרון. שאתה בטוח שאתה לא יכול להגיע, ואז גם... אני מבין מה הוא סבל. זהו, זה העניין שאני מרגיש, שגם שיש לי אפשרות אחת, כאילו אני צריך להיכנע ולהרים ידיים, שאני עדיין אומלל. זה שכנוע עצמי כזה, זה לא... מה אתה רוצה להגיד? שזה גם כמו סוג של שכנוע עצמי. עכשיו. זה לא ש... תראה, גם, אבל איפה המניפולציה שאתה עושה פה? כשאתה אומר שזה שכנוע עצמי, אתה כאילו אומר שהשני הוא האמת. נכון. גם מה שאתה חושב עכשיו זה שכנוע עצמי. גם מה שאתה אומר, אני חייב משהו, זה לא שכנוע עצמי. שניהם שכנוע עצמי. לא, אני לא רוצה לשקר את עצמי, ועכשיו אתה לא משקר את עצמך, למה עכשיו אתה משקר את עצמך? כשאתה אומר, אני חייב ככה, זה לא משקר את עצמך? כי מחויב נראה אמת. מחויב כאילו נראה אמת. איך באמת, מה האמת נכנס פה? אני אומר לכם במקרה, שמי שיחפש את האמת, תראה קודם כל, קודם כל שהמוח לא תופס בכלל את המושגים האלה, אבל מצד שני, אם כבר המוח עובד, הוא רואה את כל ההיבטים, ועכשיו אתה מאמין למשהו. אתה יכול להסביר לי למה גם שיש אפשרות? איזה היבטים המוח? אדם באמת? אם אתה דרך עד הסוף, אתה בכלל לא תיכנס אפילו לשאלה של מה טוב או רע, אבל כשהשכל עובד, אז אם הוא עובד על 100%, אז הוא רואה את כל ההיבטים, זאת אומרת, כל דבר הוא גם טוב, גם רע.
ועכשיו אתה מצמצם, עכשיו אתה כבר אומר, זה טוב, זה רע. אבל אם שכחת את מה שהיה לפני, אז אתה בבעיה. אם כשאתה אומר, זה טוב, או זה רע, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, ואתה זוכר גם את ההפך, אתה זוכר, אם יש לך מספיק שכל פה, פה שכל, קוראים לזה שכל, אם יש לך שכל, אתה בשנייה אחת רואה את ההפך, אז אתה עכשיו חופשי לעשות מה שאתה רוצה. אבל אם אין לך שכל, ואתה אומר, לא, זה רק זה, רק זה. אוקיי, אז תעשה, מה הברירה שלך? אתה מסכן, אז למה אני לא שם? אם יש לך שכל, אתה בשנייה אחת אומר, אוקיי, זה טוב, זה גם רע, זה... אוקיי, עכשיו בוא נראה מה בא לי. למה? גם שיש אפשרות אחת, רק אפשרות אחת, אדם מרגיש אומלל. תשובה? כי הוא מסוגל לדמיין אפשרות נוספת. הוא שואל, למה אם בן אדם יושב בכלא? הם לא, גזר דין מוות, לא אפשרות חנינה, זרקו את המפתח, אין מתחת לבטון. אין אפשרות. למה הוא עדיין מרגיש אומלל? יש רק אפשרות אחת. כי בדמיון יש עוד הרבה מאוד אפשרויות שעוד קיימות שם. אני לא אמרתי שצריך להתגבר על זה. אמרתי שאתה צריך להגיע למצב, אני לא אמרתי שתחשוב על אפשרות אחת. השיחה הזאת היא לא מדוברת על תחשוב על אפשרות אחת. אמרתי למצב שהאפשרויות שוות בעיניך. אבל הן אף פעם לא שוות בעצם. אף פעם. אם אתה רוצה משהו מלכתחילה, תחשוב בהיגיון, תחשוב בהיגיון, תחשוב בהיגיון. אפשרויות חייבות להיות שוות. למה הן חייבות להיות שוות? מה זה אפשרויות? לפני שאפשרות אחת יוצאת החוצה. אפשרויות. יש מציאות, יש לה אינסוף אפשרויות. מצד הדיפולט זה רק אפשרויות. אתה שקפץ הרצון, זה כבר לא שווה, לא? אתה כבר רוצה אותו יותר משהו. נכון, אמת. איך שהוא קפץ, אתה ישר מחזיר אותו אחורה. הוא קפץ, תחזיר אותו אחורה, תגיד לו, אוקיי, תקפוץ, רק החבל תשאיר קשור ל... אתה אומר לכלב, תקשיב, אתה יכול לרוץ, אבל השרשרת אני מחזיק חזק. זה מה שאמרתי, אני לא אמרתי את הכלב תשאי את השיר בבית, אמרתי שחרר אותו, תחזיק את זה שלא יברח, את הרצועה. שחרר את הרצון, מה בא לי? זה תעשה. אבל תזכור שזה אותו דבר. אתה מבין את הכוונה? אתה צודק, כשאתה רוצה, אתה בסוף אומר זה ולא זה. אני רוצה לחיות ולא למות, אני רוצה להיות בריא ולא חולה, אני רוצה את השיר ולא אני. סבבה, אבל אתה זוכר ש... זה לא משנה, אתה זוכר את זה? אבל נגיד אתה תפסת את הרצון, אומר... עכשיו, מה קרה עם הרצון שלך? מה קרה עם הרצון שלך ברח? ועכשיו הוא הלך, ברח ממך, הכלב ברח, ברח, ברח. הוא כל כך ברח רחוק, שעכשיו הוא בכלל, אתה מתחיל לרדוף אחריו. מה שקרה, שהכלב ברח, ועכשיו הוא כבר בא מאחורה, ועכשיו שהוא רואה אותך רודף אחריו, אז הוא חושב בכלל שאתה טרף, אז הוא עכשיו רודף אחריך. ואז עכשיו במקום שאתה תרדוף אחריו, אתה בכלל בורח. מה זה אומר? עוד פעם, אבל יש לך כלב, יש לך כלב, נגיד כלב, אתה יוצא איתו, אז פתאום הוא בורח, אתה רודף אחריו, נגיד שאתה רודף אחריו, אז הוא מרגיש מאוים, אז מה הוא עושה? הוא בורח, ואז עכשיו היה איזה סיבוב, הוא עושה סיבוב, ואז הוא בא מאחוריך, עכשיו אתה עוד רץ, לרדוף אחריו, אז הוא קולט שאתה בורח, הוא כבר לא יודע שאתה רודף אחריו, הוא כבר חושב שאתה בורח ממנו. ואז אם כלב רואה שאתה בורח ממנו, מה הוא חושב שאתה? טרף, קורבן, מה שזה לא יבא, עכשיו הוא רודף אחריך. עכשיו אתה ממשיך לרוץ, לא כדי לתפוס אותו, אלא כדי לברוח ממנו. ואז הגיע חתול, ואז בכלל. אז הגיע חתול ועשה לה שחת הדעת. ועכבר יושב וצחק את כולם. אם יש לך רצון, שאתה אומר לו, תקשיב, אני פה מחליט מה אני רוצה, לא אתה תחליט לי, אני מחליט לך. אוקיי, אבל מה קורה פתאום, אתה מתאהב ברצון, אומר לו, טוב, טוב, קח שעה חופש, אבל בשעה חופש, כאילו כבר נתת לו שחרור, ועכשיו הוא תפס, כבר הלך, עשה, ברח, אבל אתה לא יודע איפה הוא נמצא, אז פתאום הוא מופיע לך מאיפה שוב, הוא מאיים עליך. קודם הוא היה אצלך. הזוק. בכלא. עכשיו נתת לו שעה אחת חופש, אמר לך, אני צריך, תן לי רגע, רק תוריד לי את האזיקים, אני צריך משהו. תרחם עליי, מה? תרחם עליי, תן לי חופש. נתת חופש, עכשיו לך תחזיר אותו חזרה פנימה. אבל גם ה... בשביל זה יש סרטים בקודם? אבל גם הרצון לבדוק את ההפך שלו, גם הרצון. נכון, אבל זה לפחות רצון שיסיים את המהלך. בסוף בכל מקרה זה רצון, גם רוצה להגיש טוב זה רצון, אבל זה לפחות רצון שמוביל איפשהו, לפחות רצון שסוגר את הסיפור. אבל אתה יכול לתת גם...
להגיע למסקנה גם לעשות ההפך? לא רק לדמיין את זה? עוד פעם, אם אתה רק מדמיין את זה ואתה עושה מה שרצית מלכת תפילה, אז כאילו נראה לי לא עושה כלום. לא נכון. הכל, מי שבסוף יחליט מה עשית, זה הלב שלך. רגע. אם אתה באמת מרגיש שאתה יכול לבחור את ההפך, אז אתה בחוויה שלך זה משתנה. אני בבוקר רוצה לצחצח שיניים. אז אני אומר, טוב, איך זה, לא לצחצח שיניים זה אותו דבר, זה יגיע לאותו למסקנה, נגיד. ומה? אם עדיין אני מצחצח שיניים, אז מה עשינו לזה? קודם כל, מי אמר שעדיין תצחצח שיניים? לא, יש לי כבר שאלה. אמר שאני עדיין, אתה תצחצח, אבל אז, אבל אז תתחווה, אני בוחר. איך אני אחווה אם אני עושה אותו דבר מה שרציתי מלכתחיל, אז זה העניין. כי אתה יודע שאתה לא חייב. יש בן אדם שהולך לעבוד כל בוקר. כי הוא יודע שאם הוא לא יעבוד, לא יהיה לו כסף. יש בן אדם שהולך לעבוד כל בוקר, כי הוא יודע שלא יהיה לו כסף, ואז יום אחד הוא זוכר בלוטו, והוא ממשיך ללכת לעבוד. זה אותו דבר. לא. אותו דבר. יש בפנסיה כאן. לא, זכה בלוטו. הוא יודע, זכה בלוטו, לא צריך יותר לעבוד. אבל הוא ממשיך ללכת לעבוד, נכון? בדרך כלל, נכון? זה, אבל מה ההבדל? אפילו הוא הלך לעבוד. תכלס. אז הוא בוחר. נגיד שבן אדם זוכר בלוטו. לא, אז הוא בוחר באמת. אני לא מרגיש שאני... מה זה משנה? הוא בסוף הלך לעבוד. אבל אני לא מרגיש שאני בוחר באמת, כי אני באמת חייב לכסף, מה לעשות? גם בן אדם שזוכה בלוטו, לדוגמה, אם הוא הולך לעבוד באיזה מקום עבודה, הוא חייב לציית לכללים. זה לא שהוא יכול לטוב, זכיתי בלוטו, לא מציית. לא מציית, מפטרים אותך, לא משנה כמה כסף יש לך. אתה רוצה לעבוד, ציית לכללים. ולפעמים, לפעמים לזכות בלוטו, גם לא נותן לך שום דבר ממשי. הדבר היחיד שהשתנה... לא, זה גם לא כן, גם לא כן. הדבר היחיד שהשתנה בחיים שלך, לפעמים אתה זוכר בלוטו, הדבר היחיד בעולם שהשתנה, זה שכשאתה פותח, נגיד, את החשבון בנק, אז במקום שיהיה כתוב 1 ו-2 אפסים, כתוב 1 ו-10 אפסים. שום דבר מזה לא השתנה. שום כלום לא השתנה, אתה גר באותו בית, עושה... מה שהשתנה זה רק שיש יותר אפסים. עכשיו, מה, איך יכול להיות מה? זה שאני רואה במסך עוד אפסים, זה משנה לך את כל תחושת המציאות? איך יכול להיות? מה השתנה בפועל? איפה לא השתנה כלום? לא, לא, אבל אני ראיתי שם שהיה... רגע, איפה הייתה הנקודה? פה, פה. לפעמים זה אפילו אותו מספר אפסים, רק שהנקודה במקום להיות ליד האחד, היא זזה ימינה. מה, איך יכול להיות? תראה, המיקום של הנקודה משפיע כל כך על המצב רוח שלי. מה, זה רק נקודה. לא, אבל אתה יודע שאתה המלך. את ההבדל, זה ההבדל. אתה יודע שאתה אלוהים. אז איך אתה יודע שאתה מלך? בלי שזכית בלוטו ואתה צריך ללכת לעבוד. אז אני מסביר לך, שכאשר תיקח את הרצונות שלך ותבדוק אותם וכו' וכו', אז אתה תדע שאתה המלך ואתה תדע שאתה חופשי, ואז תהיה לך בחירה. אני רוצה לחדד את השאלה שלו לדעתי. אפשר לעשות כזה דבר? בוא נעשה הפסקה ותחדד אחר כך את השאלה. שנייה. הנה, עבר שנייה. עוד שנייה. נו. איך זה שאם אני מרגיש שרצון שהוא מחויב, רצון שהוא מחויב, ואני בודק את החסרונות שלו, ורואה למה הוא לא טוב, ועושה את כל התהליך הזה, ומגלה שהוא רק אפשרי, ובכל זאת אני בסוף עושה את אותו רצון. אתה אפילו פעם אחת עוד לא...